תופעת הפריצה והגנבות מבסיסי צה"ל מתרחבת. תראו את רשימת אמצעי הלחימה שנתפסו רק מאז תחילת השנה. 146 רימונים, 81 מטעני חבלה, 215 אקדחים, זיקוקים, טילאו אחד, 259 רובים, ואלה רק כלי הנשק ואמצעי הלחימה שנתפסו. הצעת חוק חדשה מנסה להתמודד עם הגנבות מבסיסי צה"ל. אנחנו עם חברת הכנסת הדוקטור ענת ברקו, שלום לך. שלום אמיר. חברת הכנסת ברקו, חוק העונשין הנוכחי מתייחס לגנבות ממתקנים ביטחוניים, למה את מבקשת לשנות אותו? אנחנו רואים תדיר שאין הרתעה ויש פריצות למתקנים ביטחוניים גם בדרום, רק לאחרונה בבסיס צאלים הגדול, שנגנבו ציוד אישי ממילואים ניקים, אמצעי לחימה, אנשים שפורצים לבסיס צבאים לא באים כדי לאכול טורטית בשקם, הם באים כדי לגנוב אמל"ח שישמש לפשיעה וטרור נגד אזרחי ישראל, לכן צריך להגן עליהם, וכמו שהחוק למאבק בטרור מדבר על כפל ענישה, כך גם החוק שלי מדבר על כפל ענישה לכאלה שפורצים לבסיסים צבאיים. זה יכול להיות בדרום, שחלק מהבדואים הישראלים מצאו עיסוק מכניס וללא כל תחושה שהם מורתעים, וזה יכול להיות גם במקומות אחרים. מעבר לזה, אני בהחלט מציעה לרמטכ"ל לבחון נוהל פתיחה באש, עדכון נוהל פתיחה באש בתוך בסיסים צבאיים, כאשר יש פריצות מהסוג הזה, ורואים את הגנבים ממש נוטלים אמל"ח ולא כל כך עוצרים אותם לפעמים. וכשאת אומרת אני מציעה לרמטכ"ל, זה מעוגן גם בתוך התיקון לחוק הזה שאת מציעה, כלומר שינוי נוהלי הפתיחה באש ביחס לגנבים בסיסים צבאיים. זה כתוב בדברי ההסבר לחוק שאני מציעה את העניין הזה. זה לא כתוב בחוק עצמו, אבל זה בהחלט להערכתי מתבקש, ואני בטוחה שגם הרמטכ"ל ודרג הפיקוד הבכיר בצבא מבין שיש היום בעיה שהפכה להיות רעה חולה, שהבסיסי צה"ל, הגדרות לא מובטחים כמו שצריך, אין שמירה על האמל"ח, ויש אנשים שמפעילים, גם אנשים מבפנים ומבחוץ, מפעילים מקורות ועושים גם כבתוך שלהם. הם נכנסים לתוך הבסיס, פורצים, גונבים טילים, גונבים נשק, כן, שמשמש עבריינים וגם משמש לטרור. לכן צריך להגן על אזרחי מדינת ישראל, וכפל ענישה הוא בהחלט ירתיע. החוק הזה הוא בתמיכת משרד הביטחון, ואני רוצה להודות לשר הביטחון על כך, ובהחלט אני חושבת שהוא מתבקש והוא נחוץ, ואני אשתדל לקדם אותו כמה שיותר מהר. חברת הכנסת ברקו, אני רוצה להקריא לך דברים שכותבת היום יושבת ראש מרץ זהבה גלאון. היא כותבת כך: חקירות ראש הממשלה מגלות שאת הגנבות הגדולות ביותר מצה"ל מבצעים דווקא אנשים כמו מפקד חיל הים לשעבר ומקורבי ראש הממשלה לכאורה. אני מקווה שחברת הכנסת ברקו לא מציעה שיראו בהם. תגובתך? כן, זה פתטי בעיניי. אני מבינה שחברת הכנסת לשעבר זהבה גלאון מנסה להישאר רלוונטית גם בתחומים האלה, אבל באמת, אפשר להרשיע את מפקד חיל הים לשעבר, אפשר להשוות בין הדברים. אנחנו רואים שיש לנו כל יום שני וחמישי פריצה למתקן צבאים, למתקן ביטחוני. מעבר על ההגנה על המתקן, לא מדובר בפריצה לבית, זה הרבה יותר חמור, אף אחד לא בא לגנוב אוכל, באים לגנוב את אמצעי לחימה. זה שהיא מחליטה להטיל רפש על מפקדי צה"ל, זה חמור מאוד בעיניי, זו התייחסות מבזה כלפי מפקדי צה"ל, ואני חושבת שגם כשאדם לא הורשע, כדאי מאוד שהיא תיתן לו ליהנות מחזקת החפות, ואני מדברת על מפקד חיל הים כמובן. אוקיי, חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו, תודה רבה לך על הדברים. תודה, תודה רבה לך. תודה אמיר, כל טוב.